שלום רב, כאן מיכאל דושינסקי מפראג, אשר קורא מאמר מחזור שני של מאמרים דבר לפרשת השבוע מאת מורי ורבי אדוני אח אבי הרב רחמין יעקב דושינסקי מספרו בעקבי פרשיות. אבל נתחיל ברשי של פרשת השבוע המפורסם שאומר ככה. אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו. למה כתוב תמים היה בדורותיו? צדיק תמים היה בדורותיו. אז יש מרבותינו, כתוב ברשי, יש מרבותינו דורשים אותו לשבח, והוא מסבירים כל שכן שאילו היה בדור צדיקים, היה צדיק יותר. ויש דורשים אותו לגנאי. פידורו היה צדיק ולא היה בדור של אברהם, לא היה נחשב לכלום. שואלים המפרשים והרבה אנשים שואלים למה מחפשים בכלל לדרוש לגנאי, למה לדרוש לגנאי? אומר הבן שלי אליהו מנחם היקר שיחיה, שהוא נקרא על שם אבי זכרונו לברכה, רב אליהו מנחם דושינסקי, אחיו של הרב ירחמין יעקב שמספרו אנחנו מצטטים. הוא כותב ככה, דרך אגב אליהו מנחם זכה להכיר את הדוד הזה בילדותו כשהילד קטן, ועשה ממש שימוש אצלו, כל שבת באנו לבקר אותו, כשגרנו בקפטאון, בסי פוינט, ודודיינו היה גר שם גם כן בסביבה, והלכנו לבקר אותו בכל שבת לאחר התפילה. ובחג ספג גם קצת מתורתו. יש מרבותינו, דורשים אותו לשבח, אומר הבן שלי בלשונו, יש רבותינו תמיד דורשים כל אדם לשבח. יש מרבותינו, אם זה מרבותינו, יש. אם הם מרבותינו, דורשים אותו לשבח. ויש, אומר הבן שלי, אחרים, שהם לא מרבותינו, יש תמיד כאלה שדורשים לגנאי. כך אומר הבן. אבל עכשיו אנחנו נקרא מה אומר הדוד במאמר שלו. בעקבי פרשיות אומר רש"י ככה. יש מרבותינו דורשים אותו לשבח, ויש מרבותינו דורשים אותו לגנאי. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. מפרש רש"י, יש מרבותינו דורשים אותו לשבח, כל שכן, שאילו היה בדור צדיקים, היה צדיק יותר. אם בדורו הוא היה צדיק, ודאי, על אף כל הרשעות שהייתה מסביב, הוא הצליח להיות צדיק, ודאי שבדור צדיקים היה עוד יותר צדיק. זה קל וחומר. ויש אומרים לא, בדורותיו לפי דורו היה צדיק, ואילו היה בדורו של אברהם, לא היה נחשב לכלום. אבל מה כתוב, מה המילים שכתובות כאן? לא היה נחשב לכלום. העיר הצדיק מאפתא. לכאורה ייפלא, למה ידרשו לגנאי בעוד שאפשר לדרשו לשבח לאיש צדיק תמים כזה? למה צריך לחפש דבר כזה? אלא, עיקר השבח שעידה התורה עליו הוא זה, זה שאמרה בדורותיו, שלא היה נחשב בעיניו לכלום. הוא היה כל כך צנוע, שבעיני עצמו הוא לא היה נחשב לכלום. כי אמר בליבו, בדור זה שהם רשעים, אני נחשב לצדיק, נגד אנשי דורי, מי יודע איזה מין אדם אני. אבל אילו הייתי בדור של צדיקים, כמו אברהם וכדומה, לא היו מעשי בצדקתי נחשבים לכלום ולמאומה כנגד מעשי בצדקתם של עוצם צדיקים. אומר הרב מאפתא, זהו עיקר השבח שעידה עליו התורה הקדושה. צדיק תמים היה בדורותיו, כי נוח היה סובר, כן, במחשבתו שהוא רק צדיק נגד אנשי דורו, מחמת שהיה שפל בעיני עצמו מאוד. ונמצא כי שני הפירושים דורשים שבחו וטובתו, ושניהם צדקו יחתיו. הכוונה לגנאי זה לא לגנאי עליו, אלא לגנאי על דורו, לגנאי על כך שאם הוא חשב את עצמו כל כך נמוך, ולכן זו הצדקות שלו. בדרך זו יש מקום לפרש ולומר מוסיף הדוד, כי נוח היה הצדיק היחידי בדורו, שהרי רק הוא וביתו לבדם לצלומי מהמבול. ואילו בני דורו להגו לו בעת שבנה את התיבה ודיבר עליהם אודות סכנת מבול. וכיוון שהוא היה הצדיק היחידי בדורו, לפיכך היה צורך לפרסמו ולמנותו לבוני התיבה. אבל אילו היה נוח חי בדורו של אברהם, בדור של צדיקים גדולים ממנו, בדור כזה היה נוח נמנה עם הצדיקים הנסתרים, שאינם מגיעים להנהגה ולשררה, לפרסום או לחוות. איזה צדיק הוא היה? עוד יותר צדיק. והם מאותם למדבב הצדיקים הנסתרים. ובמקום שדורשים לגנאי,
עולה שבחו של נער. זאת אומרת, הדוד כאן הולך והולך עוד יותר שלב גדימה ואומר, היא לא היה בדורו של אברהם, היה כזה צדיק שלא היה צריכים לפרסם אותו. את אברהם מפרסמים, אבל אותו לא היה צריכים לפרסם. כזה צדיק הוא היה, וזה הכל יהיה רק לשבח. אז יש לנו את השלב של אליה מנחם דושינסקיה, שקורה בתוך ראשי את מה שקראנו. יש לנו את הרבה מאפתא, ויש עוד יותר מזה, מה שהדוד מוסיף, שהוא היה עוד יותר צדיק אפילו אולי מאברהם, בגלל לא היה נחשב לכלום, כי הוא היה נסתר. הוא היה מהצדיקים הנסתרים. זה מה שאומר לנו הדוד, ושנזכה כולנו להיות צדיקים לפני השם יתברך, אמן. Stop recording.